שמירת הלשון. אגב, לפעמים שמים לי פתקים על השולחן לענות לשאלות, שאלות מעולות, אבל קודם נסיים שמירת הלשון. אני שומר את השאלות, אחר כך נענה. זה תורה, זה נצחי. זה לא מתקלקל. המשך של אתמול, השאלה הייתה, תלמידה יושבת בשולחן מאחוריי, דיברה בשיעור, ובטעות המורה העירה לי. האם מותר לי לומר שלא אני זה שדיברתי? כן, אבל אל תאמרי מי זו הייתה. על זה דיברנו אתמול, לא נדבר עוד פעם. סוגריים, בנסיבות מסוימות, זו מידת חסידות, ליטול את האשמה על עצמה. מידת חסידות. מאיפה לומדים שמידת חסידות ליטול את האשמה על עצמו? חידה. מסכת סנהדרין, דף י"ד. רבי שאל מי אכל שום, כי הוא סבל נורא מזה. אמר לו זוכר מי רבי חייא, זה אני. וזה לא היה. והוא יצא. אמר מי שאכל שום יצא, יצא. כמובן, כולם יצאו. אחרת יישאר אחרי שום. אבל ככה יצאו. וממי רבי למד את זה? מרבי מאיר. כי אישה באה ואמרה, אחד מהתלמידים שלך קידש אותי והוא נעלם. אמר רבי מאיר, זה אני. נתן לגט, כולם נתנו לגט. וממי רבי מאיר למד? משמואל הקטן, שכדי לקדש את השנה, לדבר את השנה, צריך למנויו, והיה אחד מיותר. מי שמיותר, לצאת. קם שמואל ויצא. לא, לא, ראוי אתה שיתעברו כל השנים, אבל מה נעשה? על ידך, אלא חכמים אמרו למנויו. צריך מספר. ממי שמואל למד? משכניה בן יחיאל. שאמרו לעזרא, אנחנו מעלנו, נסענו נשים נוחיות. הם לא נסענו. וממי הם למדו? מהקדוש ברוך הוא. הזכרנו. השם אמר יהושע בן נון, חטא ישראל, אמר יהושע מי? אמר הקדוש ברוך הוא, דילטור אני? עטל גורל ותראה. כלומר הקדוש ברוך הוא השליח את זה על כולם. כדי לא ללחבך אדם אחד או ממשה רבי עד אנה מאנתם, אבל לא כולם, הוא לא רצה. אם כן, זה המקור. רואים שזה מידת חסידות. אם זה דין, מה צריך לומר? ממי למד, ממי למד, ממי למד? הלכה, הלכה, נגמר. זה מידת חסידות. למדו אחד מהשני. מידת חסידות. אומר החפץ חיים, כל זה שכתבנו הוא מצד הדין, אבל ראוי לבעל נפש שיעשה לפנים משורת הדין ולא ישמיט את עצמו מזה במקום שיכול להיות שיתוודה על השואל ויתבייש פלוני על ידי זה. להציל אותו מעלבון, הוא לוקח את האשמה עליו. וכי איתה בספר חסידים, סימן כף, וזה ראשון. ואם הוא בחבורת בני אדם ונעשה דבר אחד שלא כהוגן,
ולא נודע מי החוטא, צריך שיאמר אני הוא שחטאתי, אף על פי שלא חטא. קושיא, אמרנו זה מידת חסידות, ושם הוא אומר צריך תראו ספר חסידים. כמעט כל מה שיש בספר חסידים זה מידת חסידות. לא הכל, יש גם דברים שאין דין גמור. נגיד, חלק גדול זה מידת חסידות. אז כל פנים רואים מהגמרא שזה לא חובה, אלא רשות. זה מידת חסידות. שניים הולכים למדבר. שניהם שותים, שניהם מתים. בבא מציע. אחד שותה, מגיע לחוף נפתחים, והשני מת. אמר רבי עקיבא, ישתה. זה מחלוק את זה. ישתה, חייך הקודם. והשני ימות. אמנם, יש טענה שחולק עליו. ישתו שניהם, כבר יראה אחד במותו של חברו. לא זוכר מי עשה מזה בישול שלם, אולי אחד העם, רומנטי, אף אחד לא יחיה, שניהם ימות, הוא בסדר, כך טוב, אז זה רומני. אבל הלכה רבי עקיבא, השאלה הפוכה. האם מותר לו לתת לשני את כל המיליה? והוא ימות, השני יחיה. כן. כי כל הדאגה של רבי עקיבא הזה, למה שימותו שניהם, אם אפשר להציל אחד? אבל פה הוא יכול. רבי עקיבא, היה לה גזר דין מוות, בא רבי ראובן בן איסטרובולי, אמר שהוא רבי עקיבא, ונהרג במקומו. אמר, הוא, עם ישראל צריך אותו, אני קטן. עדיף. ספר רבי יעקב חגיז, איך זה נקרא? שני חברים, אחד נידון למוות שלא בידיעתו, השני הלך והרגו אותו במקום החבר. שאלו אותו מי יותר גדול, הוא אמר, הוא לא רזה לנו, לחצו ענה, זה חוכמה למות ולגרום לחברו עוגמת נפש, שיחיה בעוגמת נפש? זה לא בסדר. אתם שומעים? איזה תשובה, איזה עם ישראל זה. עדיף להישאר בעוגמת נפש כל החיים, זה מדרגה יותר גבוהה מאשר למות חד פעמי. אבל מן הדין הוא יכול. אותו דבר, יכול לקחת עלבון, ביזיון של חברו על עצמו, אף על פי שהוא לא חייב. טוב, סיימנו את ההלכה הראשונה. שבספר הקטן הזה החמוד. טוב, עד כאן.